כשמגיע חורף, אין כיף יותר גדול מלשבת ולאכול צלחת מהבילה של חמין חם. היום נלמד להכין חמין אשכנזי קלאסי. בואו נתחיל. אז מה צריך כדי להכין חמין? אנחנו צריכים תפוחי אדמה, קלופים, רצוי גדולים, בשר שריר, בשר שמתאים לבישול קדרה ארוך, בצלים לבנים, קלופים, הרבה בצל, תכף תבינו למה, קמח מצה, שעועית שעברה השריה של לפחות לילה, גרגירי חיטה, ביצים טריות, ביצים קשות בשביל החמינדוס ושמן טיגון. הטריק הכי חשוב זה שאנחנו צריכים הרבה מאוד בצל מטוגן, כמעט עד מצב של שריפה. נקצוץ את הבצל ונטגן אותו. נטגן את הבצל בהרבה שמן. כשהבצל מטוגן, זה הזמן להוציא 2/3 ממנו לקערה בשביל לעשות ממנו את הקניידל ואת היתרה להשאיר בסיר. החלק הכי מורכב בעצ'ות שאנחנו עושים הוא הקניידל. כדי לעשות את הקניידל ניקח את הבצל שטיגנו, נגרור לתוכו תפוח אדמה. נוסיף קמח מצה, נוסיף ביצים, נערבב הכל יחד לעיסה סמיכה, מעין בצק. נסדר את מרכיבי הצ'וט בסיר. נכניס תפוחי אדמה, נוסיף שעועית לבנה שהושרתה במים במהלך הלילה, חיטה, נכניס את הבשר. בידיים רטובות נקרוץ 2 קציצות גדולות מהקניידל ונכניס אותם גם לסיר. מלמעלה מוסיפים ביצים שבישלנו קודם כדי למנוע את התפוצצות הקליפה בתוך הסיר. נוסיף על זה מים חמים עם מלח ופלפל, הרבה מלח ופלפל. נכסה את הסיר ונביא לרתיחה ונכניס לתנור שחומם ל-110 מעלות למשך הלילה. אחרי לילה שלם בתנור, מוציאים את הסיר. ליד הצ'ון מומלץ להגיש מלפפונים כבושיים וחזרת חריפה, בתיאבון.